אחר צהריים טובים, שלום לכולם, ברוכים הבאים. אני שמח להתחיל את תדרוך העיתונאים הרבעוני אודות המדיניות המוניטרית שאנחנו מקיימים כאן בבנק ישראל. שלום גם לכל מי שצופה בנו באתר האינטרנט של הבנק, בשידור חי. כידוע לכם, הוועדה המוניטרית סיימה היום את שני ימי הדיונים, בסופם היא קיבלה את החלטת המדיניות להותיר את הריבית ללא שינוי. הנגיד מיד יתייחס לכך, ולאחר מכן נפתח את התדרוך לשאלות. אדוני הנגיד, בבקשה. תודה יואב. טוב, אז שלום לכולם. אתמול והיום התקיימו בבנק ישראל דיוני הוועדה המוניטרית לצורך קבלת החלטת הריבית. בסופם, כפי שהודענו, החליטה הוועדה להותיר את הריבית ברמה של 0.25%. הדיונים אף פעם לא פשוטים, והפעם הם היו מורכבים במיוחד, היות ובחלק מהפרמטרים על פיהם מגבשת הוועדה המוניטרית את המדיניות חלו בשבועות האחרונים התפתחויות משמעותיות ולעיתים בכיוונים מנוגדים. סביבת האינפלציה רשמה עלייה נוספת, אם כי מתונה. הפעילות הריאלית נותרה איתנה ובפרט שוק העבודה נותר אדוק. אי הוודאות גברה עם ההחלטה על מערכת בחירות נוספת ובפרט קשה בשלב זה להעריך באיזה צעדים תנקוט הממשלה כדי להתמודד עם בעיית הגרעון ומה תהיה השפעתם על המשק. בכלכלה העולמית מתגבשת תמונה של האטה וירידה באינפלציה על רקע התעצמות הסיכונים הפוליטיים, ואלו מביאים לכך שגדלה ההסתברות לתפנית במדיניות המוניטרית של חלק מהבנקים המרכזיים העיקריים. לאחר שהוועדה בחנה את ההתפתחויות האלו וההתפתחויות נוספות, היא ממשיכה להעריך שבתרחיש הבסיסי תוואי העלאת הריבית בעתיד יהיה הדרגתי וזהיר, באופן שיתמוך בתהליך שבסופו האינפלציה תתייצב בסביבת מרכז תחום היעד ובפעילות הכלכלית. אתייחס כעת להתפתחויות בתחומים השונים ולהשלכות על המדיניות. האינפלציה ממשיכה לעלות במתינות, בהובלת מחירי המוצרים הבלתי סחירים המהווים קירוב לאינפלציה המקומית, בעוד האינפלציה במחירי המוצרים הסחירים עדיין נמוכה. בחודשים האחרונים הייתה אינפלציה גבוהה יחסית. מרבית המדדים האחרונים היו מעט גבוהים מהצפוי, ובמאי הגיעה האינפלציה השנתית לרמה של 1.5% לראשונה מאז 2013. אמנם בחודשים הקרובים צפויה התמתנות מסוימת בקצב האינפלציה השנתי. אולם, ההסתברות לכך שהאינפלציה תשוב ותרד אל מתחת לגבול התחתון של היעד, נראית כעת נמוכה יותר. עליית האינפלציה נסמכה בחלקה על גורמים שלא בהכרח יתמידו, כגון ההתייקרויות בסעיף הפירות והירקות, והעובדה שהתרומה של סעיפי האנרגיה לאינפלציה שווה להיות חיובית. אולם הציפיות והתחזיות ממרבית המקורות מצביעות על כך שבשנה הקרובה האינפלציה תמשיך לנוע מעט מעל החלק התחתון של טווח היעד, ולאחר מכן היא צפויה לעלות לכיוון מרכז היעד. כפי שציינתי, קיימת אי ודאות לגבי מדיניות הממשלה לאחר הבחירות והשפעתה האפשרית על המחירים. אולם הימצאות המשק בתעסוקה מלאה, שוק העבודה הדוק ועליית השכר הם הגורם הבסיסי העיקרי שצפוי לתמוך בהמשך עליית האינפלציה. מאחר וסיכון מרכזי להמשך עליית האינפלציה הוא האפשרות שהאיסוף יימשך, תוואי הדרגתי וזהיר של העלאת הריבית הוא עקבי עם המשך עלייה מתונה של האינפלציה לכיוון מרכז היעד. הפעילות הריאלית ממשיכה להתרחב בקצב נאה. אמנם חלק מהאינדיקטורים לפעילות השוטפת היו מעט חלשים. המדד המשולב עלה במאי בקצב נמוך, סקר החברות מצביע על חולשה ברבעון השני, ומדדי מנהלי הרכש ואמון הצרכנים היו נמוכים. אולם מסקר המגמות בעסקים מסתמנת תמונה חיובית. ובסך הכל אנו מעריכים שהמשק ממשיך לצמוח בהתאם לקצב הפוטנציאלי, על אף ההאטה בכלכלה העולמית. כפי שציינתי,
פה בקישתנו הקודמת, התנודתיות ביבוא כלי הרכב אומנם מכניסה רעש לנתונים, והביאה לכך שבריבון הראשון נרשמה צמיחה גבוהה יחסית, בעוד הנתון הרשמי של הצמיחה בריבון השני צפוי להיות נמוך. אולם, בניקוי אפקט זה, ככל הנראה לא חלה ירידה בצמיחה בריבון השני. עליית השכר והגידול בתשומת העבודה תמכו לאורך השנים האחרונות בגידול בצריכה הפרטית, והתמתנות הצריכה ברבעונים האחרונים משקפת ככל הנראה את העובדה שההתרחבות בשוק העבודה קרובה למיצוי מבחינת יכולתה לתרום לצמיחה. שוק העבודה מתאפיין ברמה נמוכה מאוד של אבטלה, רמה גבוהה של תעסוקה והשתתפות ועליית שכר. שיעור המשרות הפנויות יורד בחודשים האחרונים, אולם רמתו גבוהה. על רקע העתה בסחר העולמי והיסוף שהצטבר בשער החליפין, מסתמנת חולשה מסוימת בייצוא הסחורות, אולם ייצוא השירותים המשיך לצמוח בקצב נאה. הגירעון התרחב בחודשים האחרונים, וכפי שציין בנק ישראל, על הממשלה יהיה לנקוט בצעדי התאמה כאלה או אחרים, מיד כשהדבר יתאפשר לאחר הבחירות. כל עוד הצמצום הפיסקלי יעשה במצב בו הצמיחה מוגבלת על ידי ההיצע ולא על ידי הביקוש, השפעתו על הפעילות תהיה כנראה מתונה. אדגיש שאי הוודאות התקציבית לכשעצמה עלולה לפגוע בצמיחה, ועל נבחרי הציבור כולם לפעול לכך שאי הוודאות תסתיים מוקדם ככל האפשר. בחודשים האחרונים, ההתפתחויות בכלכלה העולמית הם המקור העיקרי לדאגה עבורנו. לאורך מספר חודשים ראינו חולשה באירופה ובשווקים המתעוררים, ולאחרונה מצטברים סימנים לאפשרות של האטה מסוימת גם בארצות הברית. הגידול בסחר העולמי נבלם, ומלחמת הסחר היא הגורם העיקרי שמעיב על הסנטימט של הפעילות הריאלית ועל השווקים הפיננסיים. אמנם, בפסגת מנהיגי מדינות ה-G20 נמנעה הסלמה נוספת, אולם התחזיות לצמיחה של מרבית הגושים שוב הותקנו כלפי מטה, וישנם סיכונים פוליטיים וגיאופוליטיים נוספים בזירה העולמית. האינפלציה נחלשת ומתרחקת מהיעד המנחה את הבנקים המרכזיים. התפתחויות אלו הביאו לכך שכעת צפויה תפנית במדיניות המוניטרית העולמית. הפד עותת על אפשרות להפחתת ריבית כבר בישיבה הקרובה, גם אם הציפיות להפחתה חדה מותנו על רקע ההתפתחויות החיוביות של הימים האחרונים, וגם ה-ECB לא פוסל את האפשרות להעמקה נוספת של המדיניות המאוד מרחיבה בה הוא נוקט מזה מספר שנים. המשקים הקטנים והפתוחים מושפעים מההתפתחויות בגושים הגדולים. בחלקם הבנקים המרכזיים כבר הגיבו בצעדי הרחבה מוניטרית, ואחרים עוטטו על צעדים כאלה בעתיד. אולם, קובעי המדיניות מגיבים בראש ובראשונה להתפתחויות המקומיות. בשנה האחרונה, השקל התחזק ב-4.3% במונחי שער החליפין האפקטיבי. אך בשבועות האחרונים, שער החליפין יציב יחסית. האפשרות לשינוי כיוון במדיניות המוניטרית העולמית עשויה להשפיע על שער החליפין. בכל מקרה, במידה והתחדש האיסוף, הוא יעכב את עליית האינפלציה לכיוון מרכז היעד, ולכן עשוי להשפיע על תוואי המדיניות המוניטרית של בנק ישראל. במידה ויהיו תנודות חריגות שלא יתאמו את התנאים הכלכליים הבסיסיים, כלי ההתערבות בשוק המט"ח עדיין עומד לרשות בנק ישראל. התחזית המקרו-כלכלית המעודכנת של חטיבת המחקר דומה מאוד לזו שהציגה החטיבה לפני 3 חודשים. החטיבה מעריכה שבשנת 2019 התוצר יצמח בקצב של 3.1% לעומת 3.2% בתחזית הקודמת, וב-2020 צפויה צמיחה בשיעור של 3.5%. בשנים 2019 ו-2020 צפויה אינפלציה בשיעור של 1.6%. לגבי
תוואי הריבית בתחזית. ברצוני להזכיר שאין מדובר בתחזית של הוועדה המוניטרית עצמה, אלא בתחזית של כלכלני החטיבה. אלו מעריכים שהריבית תעלה בסוף הרבעון השלישי של 2019. אולם, הערכה זו מתבססת על מספר רב של פרמטרים, שאי הוודאות לגביהם גבוהה במיוחד בעת הזו, והם עלולים להשתנות עד להחלטת הריבית הבאה. הפתעות כלפי מטה בנתונים שהתפרסמו לגבי האינפלציה והצמיחה בישראל, ירידה בערכות לאינפלציה העתידית, הסיכון להחמרה נוספת בכלכלה העולמית, שינויים במדיניות המוניטרית של הבנקים המרכזיים העיקריים, והאפשרות לאיסוף בשער החליפין. כל אלו, אם יתממשו, עשויים להביא לכך שעליית הריבית תתרחש במועד מאוחר מזה שעולה מתחזית חטיבת המחקר. הוועדה המוניטרית מקבלת את החלטותיה תוך שהיא מנסה להעריך מהם הצעדים הנדרשים בהווה כדי להשיג את יעדי המדיניות בעתיד. חיזוי העתיד הוא תמיד מלאכה מורכבת, אולם בעת הזו יש תחושה שחלק מההתפתחויות שאנו עדים להן מתאפיינות ברמת אי ודאות גבוהה במיוחד, ולכן קשה עוד יותר להעריך את תוצאותיהם. אי הוודאות הפוליטית בישראל נמשכת, והחדשות מהכלכלה העולמית משתנות כל העת ומשנות את הערכות אודות הפעילות, האינפלציה והמדיניות המוניטרית בעולם. לאור העלייה הקלה שהזכרתי בסביבת האינפלציה, האיתנות של שוק העבודה בפרט ושל הפעילות הכלכלית בכלל, והיציבות בשער החליפין, ייתכן שבמסגרת התוואי ההדרגתי והזהיר אליו מכוונת הוועדה, יהיה צורך להעלות את הריבית באחת ההחלטות הבאות. עם זאת, לאור אי הוודאות לגבי הנתונים שהתקבלו בשבועות הקרובים, ובפרט לגבי ההתפתחויות בעולם, הוועדה מדגישה כי ניתן יהיה להמשיך לקיים מדיניות מוניטרית מרחיבה למשך זמן יותר ממושך, באופן שיהיה עקבי עם השגת יעדי המדיניות. תודה רבה. תודה. אנחנו כעת נחלק את דברי הנגיד לנוכחים וגם נפרסם אותם באתר האינטרנט של הבנק, ובעוד חצי דקה נפתח את התדריך לשאלות. בסדר, את המיקרופון עם רק לכם. אוקיי, נתחיל בצד שמאל של השולחן. סטיב שיר, רוטר, בבקשה. Hi, Steve. How are you? Okay. I'm trying to understand. It seems contradictory in a way. The forecast is still the same for interest rates. One hike in the third quarter and then two next year. Is there something in the Israel here that's doing better than the rest of the world? Because obviously the Fed, the ECB, they're talking about expansionary policies. And is there a possibility to still tighten policy here at the time when the other central banks are loosening policy, especially with inflation here still expected to be around 1.5% for the next couple of years? אני אענה בעברית, סטיב, is that okay? That's okay. אז קודם כל טוב מאוד שאתה עושה את ההבחנה בינינו לבין שאר העולם, ואני עשיתי בדיוק את ההבחנה הזאת בדבריי. אנחנו כמובן מושפעים ממה שקורה בעולם, אבל בכל זאת בישראל כרגע יש תוואי שהוא קצת שונה, ולכן זה בהחלט, אנחנו לא בהכרח צריכים להיות אחד לאחד למה שקורה בגושים הגדולים. אוקיי, שאלות נוספות? שנסיים כאן? אמרנו אגף זה. בבקשה, זאב קליין, ישראל היום, קח את המיקרופון אליך, זאב, בבקשה. מיקרופון מולך, קח אותו בבקשה אליך. אם אפשר להיקבל התייחסות לפיתוריו של הנגיד הטורקי, ועד כמה... ועכשיו שאלה ברצינות. לא, לא, שאלה רצינית. זאת שאלה רצינית, אני לא אתייחס ספציפית אליו, רק לנושא של החשיבות
של עצמאות בנק מרכזי. זה דבר שהוא חשוב ביותר, הוא חשוב לתפקוד של המדיניות המוניטרית, לאמינות של המדיניות המוניטרית. אני חושב שכבר בטקס ההשבעה, גם ראש הממשלה וגם שר האוצר, טקס ההשבעה של נגיד בנק ישראל, כן, התייחסו לנושא בצורה מאוד ברורה, איך שהם רואים את נושא עצמאות בנק ישראל, עצמאות הנגיד, בצורה מאוד חשובה. ואני כמובן באותה דעה שזה חלק בלתי נפרד מהתפקוד של הבנק, מהאמינות שהוא משדר ומהמוניטין שיש למדיניות המוניטרית והיציבות של המחירים. כן. ניתן אבי גלי צהל, בבקשה. שלום, אני רוצה להחזיר אותך ברשותך לדברים שאמרת בישיבת הממשלה שבה אישרו את הקיצוץ הרוחבי. אמרת בין השאר שהגירעון יעמוד על 4.5% מהתוצר בהערכות רחמניות אם לא יערכו איזשהן פעולות. שתי שאלות בעניין הזה. הראשונה היא, האם יש עוד פעולות שהממשלה יכולה לנקוט בטווח הזמן הזה כדי להתמודד עם המשבר הזה, והאם להערכתך המשבר הזה יתפתח עוד יותר ונראה גם השנה את הגירעון חוצה את 4%? טוב, לגבי היכולת לעשות משהו ספציפי השנה, אני בטח לא משפטן, כן? אז אני פשוט לא יכול לענות על זה. אני חושב שמה שנעשה, ואמרתי את זה בישיבת הממשלה, הוא היה צעד חשוב, ולו מעצם הסיגנל שבו. לגבי מה יהיה בהמשך הדרך, לאחר שהממשלה תיבחר, היא כמובן תצטרך להתמודד עם אותו עם אותו גירעון, בהתאם למסגרת העדפות שלה. כפי שציינתי, יש מספר אפיקים לנסות לסגור את הפער הזה. ועוד שאלה ברשותך, לשלושת מנכלי הבנקים הגדולים בישראל פורשים בזה אחר זה מתחילת השנה, כבנק ישראל האמון על הפיקוח על הבנקים ועל היציבות שלהם, זה משהו שצריך להטריד את אזרחי ישראל? אז שוב, אני חושב ש בטווח הקצר אין פה איזושהי בעיה מבנית. יש לנו קודם כל בנקים שהם במצב טוב, עם מנכ"לים שהשאירו בנקים במצב טוב. יש לנו קאדר גם בתוך המערכת הבנקאית וגם מחוצה, לא ממה שדווח לי, של סדרה של אנשים ראויים שעדיין להיות מנכ"ל בנק בישראל, זהו תפקיד שהרבה מעוניינים בו. ככה שבטווח הזה אני לא רואה את הבעיה. כמובן, בטווח היותר ארוך אנחנו נצטרך לבחון את כל מערכת התמריצים מרגולציה, משכר, שבאים ביחד עם תפקיד של מנכ״ל בנק, כאשר ברור ש, ובכלל באופן כללי במערכת הבנקאות, היות וזה מערכת שעם כל הפיתוחים הטכנולוגיים והשינויים במערכת הפיננסית, זו עדיין תפקודה של מערכת הבנקאות, הוא דבר חשוב ביותר. ואנחנו כמובן רוצים את ההון האנושי, הון אנושי טוב ביותר שיגיע לשם. אז זה צירוף מקרים או שזה החוק להגבלת חוב? אני חושב שהם כולם שירתו תקופות ארוכות, אני לא הייתי עושה פה איזשהו כרגע משהו סיסטמטי. אמירם ברקת גלובס, בבקשה. שאלות מוניטריות, ריבית מוצהרת בגוש האירו, המונח קצת חדש לנו. דבר שני, הערכה של חטיבת המחקר שריבית הפד תגיע ל-2.1 היא הערכה די שונה מהערכות בשווקים, ואתה בחרת לציין בדבריך שאם יהיה שינוי במדיניות המוניטרית של הבנקים המרכזיים, זה יהיה שיקול לדחיית העלאות הריבית. אז אפשר להניח שאם נראה יותר מהורדת ריבית אחת של הפד, אז זה עולה בכאן אחד עם מה שהתכוונת? טוב, אז קודם כל, מה שחטיבת המחקר שמה כאינפוט במודלים שלה הוא קונסיסטנטי על פני זמן והוא על פני החזאים, ויש הבדל בין החזאים לשוק ההון, גם בארצות הברית, ככה זה המקור שלהם, סקר בתי ההשקעות, ככה ש עוד פעם, אני לא לא הייתי רוצה לענות ספציפית כמותית, נעשה ככה או ככה, אבל אין ספק שאחד מהדברים שאמרתי בדבריי,
שהמדיניות המוניטרית העולמית זה איזשהו, וגם בתשובה לסטיב, זה בוודאי פקטור שאנחנו מסתכלים עליו בצורה מאוד עמוקה, אבל מצד שני אנחנו, הוא לא אחד לאחד, אתה יודע, בהכרח מקבע אותנו איפה שאנחנו. ריבית מוצהרת זה ריבית ECB? כן, זה ריבית האמצע שם, כן, יש להם כמה ריביות. התחזית מגלמת היעדר שינוי בריבית ה-ECB בטווח... התחזית האמצע. בטווח קרוב. אם כבר בהקשר הזה, נגיד, יש לנו שאלה שנשלחת אלינו על ידי מישהו שלא יכול להגיע אלינו לצערי, אדריאן פילוט מכלכליסט, ניתן לו את הקרדיט, הוא מבקש לשאול, אני מבין מדבריך שלאור האירועים הבינלאומיים האחרונים והתפנית הצפויה במדיניות הפד והבנק המרכזי, העלאת הריבית בישראל תידחה. מסקנה, לא שאלה. כן, אני עוד פעם, אנחנו לא ברור כרגע מה יקרה עוד בארצות הברית. קודם כל אני חושב שבשבוע האחרון היו נתונים קצת יותר חיוביים לגבי שוק העבודה שם, זה גם בתשובה לשאלה הקודמת, ועוד פעם אנחנו data dependent, כמו שאנחנו אמרנו בעבר, ככל שאנחנו נתקדם אנחנו נדע יותר איך לשקלל, אנחנו משקללים את כל הנתונים כשאנחנו באים לקבל החלטה, גם מהעולם וגם כמובן מהערכות מקומיות של מה שקורה בשוק המקומי, וכשנגיע לזה אנחנו נחליט בהתאם. אני לא רוצה להרחיב על הספציפיות שאדריאן שאל פה מעבר למה שאמרתי. Okay. Ivan, בבקשה. Hi, Tada. How do you view the current policy mix given the expansionary fiscal policy of the government with a growth? How do you view? How do you view the Bank of Israel's current policy mix and the tools available to you should a downturn come given the government's expansionary policy and growing deficit? אז שוב, אנחנו פועלים בהתאם למספר רב של פרמטרים, יש לנו את היעדים שלנו, וכמובן שבהתאם להתקדמויות במשק, באינפלציה ובכל שאר הפרמטרים שמניתי, אלה משפיעים, יש להם השפעה על ההחלטות המוניטריות שלנו. מאידך הגרעון שאותו הזכרת הוא גרעון מבני, והוא לא יכול להיפטר על ידי מדיניות מוניטרית, צריך לטפל בו למעשה בלי קשר למדיניות המוניטרית. To follow. Can Steve. So what happens with policy if things start to weaken here, because you know the rate is at 0.25%. I mean, what do you do? Are you thinking about zero or below zero QE or anything like that? יש לנו מספר כלים, כרגע אנחנו לא רואים את כמובן את הכיוון הזה, ולבנק ישראל יש כלים כמו שלשאר בנקים אחרים. אני תמה לגבי שיעורי הצמיחה שחטיבת המחקר נותנת. לפי האחות חטיבת המחקר אנחנו לא רואים שאתה של ממש בצמיחה. טוב, השאלה למה אתה קורא, ב-2019 הם כן הורידו את שיעור הצמיחה. 3% זה עדיין יותר גבוה מאשר במרבית מדינות ה-OECD. זה נכון, אבל זה משהו שכבר אנחנו נמצאים בו לא מעט. גם צריך לזכור, זאב, גם באותם נתונים של בתי ההשקעות לגבי ההתה, המספרים הם לא מספרים דרסטיים, כן? השינויים הם 0.1, משהו כזה. 0.2, התחלנו יותר, אל תשכח שהתחלנו את תחילת השנה במספר עוד יותר גבוה, כן? פה יש העתה שנובעת באמת מהקטנת הייצוא, שמתורגמת בסופו של דבר ל-0.1 בצמיחה של התוצר. ב-2020 אנחנו עדיין בצמיחה לפי הפוטנציאל, המספר הוא יותר גבוה, עוד פעם בגלל הערכה לגבי חברות גדולות. שהם ימשיכו כאילו להתרחב. הם בעצם זזו
מחלקם, חלק מהפעילות זזה מ-2019 לכיוון 2020. עכשיו אתה אומר שקצב הצמיחה ב-2020, כי 2019 די עבודה, שכאילו הצעדים שהממשלה תנקוט בתקציב לקראת 2020 ישפיעו על הצמיחה. באיזה כיוון? נגיד אמר שיש אי ודאות לגבי ההשפעה. יש אי ודאות. יש אי ודאות, אנחנו לא... קודם כל אנחנו לא יודעים איזה צעדים ינקטו ובאיזה כלים ישתמשו, ולכלים שונים יש השפעה קצת שונה. אז זה אחת מאי הוודאויות שמניתי שם לגבי שאנחנו, שעומדת בפנינו. מבחינת בנק ישראל העדיפות היא על ריסון הוצאות או הגדלת והרחבת בסיס המס? עוד פעם, כפי שציינתי בישיבת הממשלה, אני חושב שתמהיל הוא משהו נכון, הוא כמובן בסופו של דבר ישקף באיזשהו מקום את סדרי העדיפויות של הממשלה הנבחרת, אבל כנראה שאם במידה ואכן תהיה הנחישות לסגור את הפער שעליו הצבעתי, יצטרכו להשתמש בתמהיל שכולל את כל הדברים שמנית. הגדלת הכנסות. כולל העלאת מיסים? הגדלת הכנסות, הייתי אומר. יש העלאת שווי מס? זאב, נעשה אחר כך שיחה בארבע עיניים ותוכל לעשות פינפון יותר מתמשך. אנחנו פה בארבע עיניים. לא, אני חושב שהייתי ברור גם עכשיו וגם קודם שהפער הוא מספיק גדול, שבמידה ואתה רוצה לסגור אותו כאן, אבל אני אומר, אפשר לסגור אותו גם בדרכים אחרות, רק צריך לזכור שההוצאה האזרחית בישראל, כן, היא, אתה יודע, בערך 31% מהתוצר, אז היא לא גבוהה במיוחד, אז דרגות החופש שם הן לא ענקיות. ניתאי, בבקשה. ברשותך שאלה על תחום הדיור, אני רואה סקירה שאוסף, שהוצאתם, שבהסתכלות על נתוני ארבעת הרבעונים האחרונים, נראה שנבלמה מגמת הירידה בהתחלות הבנייה, שזה בעצם היצע הדירות העתידי. מעניין לשמוע מה בדיוק קרה שם, והאם בשל הקוצר בכסף ועתידה לעלות בערפל של תוכנית מחיר למשתכן, המגמה הזאת יכולה שוב להיבלם, ואיך אם בכל זאת יש ירידה, יש התייצבות בהתחלות הבנייה, המחירים של הדירות ממשיכים לעלות. טוב, ברור ששוק הדיור מונע מיצע וביקוש, וכדי שמחירי הדיור לא ימריאו, אנחנו צריכים שיהיו התחלות בנייה, וכמובן ש... נגיד, ניתן מבקש ממך תחזית על הדירה שהוא רוצה לקנות, בכמה היא תעלה? אני לא אקנה, כנראה, בסדר, בחזיות הקרובות. ברור שבעתיד יצטרכו למצוא את הדרכים, ואנחנו נסייע ככל שנוכל... באספקטים מחקריים או אספקטים אחרים של ייעוץ, איך אפשר לקדם את זה שאכן יהיו יותר התחלות בנייה. אבל זה המסלול שהמחירים לא ימשיכו לעלות. שאלות נוספות. איוון? I'm going to ask two questions related to the shekel. The first, I know the Bank of Israel bought 50 million worth of foreign currency in May, and I was just hoping to hear a bit more about why you purchased that amount, and then the warning about intervening was left out of the latest minutes, so I was wondering if your outlook has changed at all, or like your level of concern has changed on the shekel's strengthening trend. תראה, המדינות שלנו לא השתנתה. אנחנו מתערבים רק כשיש איזשהו מצב קיצוני או איזשהו השפעת מיקרוסטרקצ'ר לאורך זמן. לאורך זמן אנחנו היינו רוצים ששיווי המשקל ייקבע בתנאי השוק. סטיב, רצית לשאול עוד משהו? Oh, yeah, that was quick. The forecast doesn't reflect this, but is there any part of you that is worried about a slowdown in the economy, especially with the fiscal side? They're going to have to do some major restraint of some sort next year, and what's going on from the outside. So, you know, 3.5% sounds nice, but is there any part of you that believes that there could be some sort of a slower growth here, given all the factors from outside and from inside? אז קודם כל ככה, אני דיברתי על זה שכל עוד הצמצום הוא תוך תעסוקה מלאה ומגבלת ההיצע,
לעומת מצב שיש בו חוסר ביקוש, זה מצב שונה והוא מצב אסימטרי מבחינת הצמצום הפיסקלי. ואנחנו כמובן מסתכלים על כל האינדיקטורים, סטיב, ויחד עם זה אני רוצה לומר שמה שאתה אמרת הוא לא, יש בו הרבה מן האמת, שרוב הסיכונים, אם אתה גם מסתכל על מה שנאמר על ידי ומה שנאמר על ידי התחזית, רוב הסיכונים הם סיכונים כלפי מטה, שזה קונסיסטנטי פחות או יותר עם מה שאתה אומר, ולכן אי הוודאות פה גדולה, ואני חושב שהיא אפילו קצת אסימטרית. שאלות נוספות או שנסיים? אמירם, בבקשה. הצעדים שעשתה הממשלה הנוכחית, דברים שאתה חושב שהם מספקים, היית רוצה לראות צעדים אולי יותר נחרצים במסגרת מה שהיא יכולה לעשות בתמור, בגלל הבעיה הזאת שמחכה מעבר לסיפור. טוב, מה שהם עשו זה, אני פשוט אחזור על מה שאמרתי, אני חושב שבהבנה שלי, מה שנעשה עכשיו הוא קודם כל חשוב באפקט הסיגנלי שלו, כן? אני לא יודע חוקית מה אפשר היה לעשות, או אם אפשר לעשות עוד. בהמשך הדרך, אין ספק שאני אומר את זה כבר, תקופה לא מבוטלת, גם בנק ישראל דיבר על הנושא הזה בעבר, אבל אני מאז כניסתי בפירוש מדבר על נושא הגרעון בצורה די עקבית, וכמובן שתראה, אופטימלי זה שכמובן לא יעשו קיצוץ רוחבי, אלא יעשו קיצוץ שמשקף הערכה כלכלית, משקף העדפות העדפות מסוימות, בחינה של משרדים והתייעלויות, וכרגע זה למיטב הבנתי לא בר ביצוע, אבל זה משהו שיצטרכו לגשת אליו ברגע שיגיעו לתקציב 2020. אוקיי, אם אין שאלות נוספות, נסיים כאן. תודה לכולם. תודה רבה. תודה רבה.